הזמן בוכה שהלך ילד והפרחים אצלך בגן הם רק נובלים והזמן שלך הוא רץ ממש כמו ילד ויש לו כוח כמו משה אבל בגילך שהוא קל מחותך הוא הולך לא קל תודי את פוחדת זה לא קל כמה רצית להמשיך ואמרת חבל זה לא קל כולם דו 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 תחת את הראש באיזה ספר ומחפת את המילים לדמיונות הפסיכולוג שלך אומר שאין לך בעיות עם קשר אבל גם ככה הוא הולך לו זה לא בשבילי שהוא קם וחותך הוא הולך לא קל תודי את פוחדת זה לא קל כמה רצית להמשיך ואמרת זה לא קל יש משהו באוויר ואת משם זה לא